שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אפשר לאטום גג בחומר אקרילי לקראת החורף כדי למנוע רטיבויות, נזילות ועניינים. אז בואו נראה מה אנחנו צריכים לעשות. קודם כל, אנחנו צריכים שיהיה לנו גג, אוקיי? דבר אחד. את הגג הזה, אם אנחנו קצת נתקרב, אז בעצם אנחנו יצרנו כאן איזושהי שכבה של בטון, שהיא בעצם המצע שעליו אנחנו ניישם את האיתום, ואנחנו הולכים ליישם אותו עם החומר הזה בעזרת הגלגלת, ואנחנו גם הולכים להשתמש בנייר, זה נקרא נייר גיאוטכני, אבל אנחנו לא משתמשים בנייר גיאוטכני אלא במשהו אחר. מה הרעיון? זה החומר האקרילי שאנחנו הולכים להשתמש בו. יש כל מיני חומרים לאיתום. יש חומרים אקריליים, יש חומרים פוליארטניים, יש חומרים שמשולבים, חומרים אקריליים ופוליארטן, ויש כל מיני דברים. אני לא אכנס בסרטון הזה לאיזה חומר הוא יותר טוב או פחות טוב, אבל בעיקרון החומרים שיש היום בשוק הם חומרים מספיק טובים. איך אנחנו הולכים לעשות את זה? ברמה העקרונית מספיק שאנחנו ניקח את החומר הזה, פשוט נמרח אותו ב2-3 שכבות, ובזה זה מספיק. אבל אנחנו הולכים לעשות משהו שהוא הרבה יותר טוב והרבה יותר חזק מזה. אנחנו נמרח שכבה ראשונה רטובה, עליה נשים את הבד הזה שאנחנו תכף נראה מהו, ועליו נשים עוד שכבה רטובה שנייה, ניתן לכל הסיפור הזה להתייבש במשך יממה, ולאחר מכן נעשה על זה עוד שכבה שלישית. אז מה זה החומר הזה? בואו נתקרב קצת. החומר הזה הוא בעצם מה שנקרא בד לא ארוג. אם אתם מכירים, זה בעצם חומר שאיתו עושים מפות חד פעמיות, או עושים איתו גם מגבוני נייר, לחים. זה אותו חומר. מה היתרון שלו? מצד אחד החומר הזה הוא כמו רשת כזאת מאוד עדינה, שמאפשרת לחומר האיתום לחדור דרכו ולהיכנס. מצד שני הוא גמיש, אם אני מושך אותו, אז הוא מאפשר, הוא נמתח, אבל הוא לא נקרע. וזה מה שבעצם אנחנו מחפשים. אנחנו מחפשים את התוספת של החוזק לתוך חומר האיתום. למרות שחומר האיתום יהיה מספיק טוב, גם בלי זה אנחנו רוצים להוסיף לו עוד יותר חוזק, ואנחנו נשתמש בנייר הזה. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו נעשה שכבה, נשים עליה מיד את זה, ועוד שכבה רטובה, ולאט לאט אנחנו נתקדם. מכיוון שאנחנו גם צריכים באיזושהי צורה איכשהו לזוז אחורה, אז אנחנו נתחיל שכבה, נתחיל שכבה אחת פה, אחרי זה עוד שכבה אחת פה, אחרי זה עוד שכבה אחת פה, עד שבעצם נגמור את כל הגג. בתור התחלה נפתח את החומר איתום ונתחיל למרוח אותו. אוקיי, פתחנו את החומר. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נשפוך, פשוט ניקח את הדלי, והוא כבד, זה דלי של איזה 20 קילו, 25 קילו, תלוי איזה חומר. אנחנו פשוט נשפוך אותו בעדינות ונתחיל לעבור עם הרולר חלק קטן, לא את כל הרוחב של הבד, כי אחרת לא יהיה לנו על מה לדרוך. נתחיל ממש חלק קטן פה, נשים את הבד לא ארוג, את החומר שבעצם מהווה את הרשת, ואנחנו נתחיל לאט לאט לברור החומר מעליו ונתחיל להתקדם לכיוון הזה. בואו קודם כל נשפוך קצת. ופשוט לוקחים את הרולר ומגלגלים את החומר. אנחנו נגלגל גם פה על הצד. אנחנו רוצים לאטום גם את החלק הזה, כי מפה גם יכולים להיכנס מים. אז אנחנו את הבד נשים בערך עד לכאן. אוקיי, אנחנו עכשיו הולכים ופורסים את הנייר, את הבד הלא ארוך. ורואים, אנחנו פשוט לוחצים אותו חזק לתוך החומר איתום. אם יש קצת קיפולים וזה, זה לא נורא.
טוב, והנחנו את הרצועה הזאת. הרצועה הזאת היא יחסית הכי קשה כי יש לה שיפוע גם בצד הזה, לא שיפוע, דופן גם בצד הזה, גם בצד הזה, גם בצד ההוא. ואנחנו הנחנו אותה, הידקנו אותה, ועכשיו נעשה עליה את השכבה השנייה הרטובה. שמנו את השכבה הראשונה, שמנו עליה את הבד הלא הרוג, ועכשיו מה שאנחנו הולכים לעשות עליה שכבה שנייה רטובה גם כן. פשוט לקחת חומר ולגלגל עליו בצורה כזאת עם הרולר. הכי פשוט שיש. לא לפספס אף חלק. שימו לב, הבד הלא הרוג זז קצת מדי פעם כי החומר למטה עדיין רטוב. תופעה טבעית, ברגע שהחומר יתייבש, הכל יתייבש. פשוט בצורה הזאת. את הפס השני בעצם של הבד הלא הרוג אנחנו נעשה בצורה קצת שונה. במקום ללכת ככה, אנחנו נתחיל מפה, כל פעם נמרח קצת ופשוט נגלגל אותו. נמרח, נגלגל, נמרח, נגלגל. מרחנו פה חומר, אנחנו מתחילים לגלגל. כמובן עם שטח חפיפה קטן עם הבד הקודם. מהדקים טוב. וממשיכים למרוח חומר. מורחים ומגלגלים, מהדקים וממשיכים. טוב, עשינו את שתי השכבות כמו שסיכמנו, שכבה רטובה, בד לא הרוג, ומעל זה עוד שכבה רטובה, ונתנו לזה איזה יום-יומיים להתייבש. האמת שעוד אפילו לפני שנעשה את השכבה השלישית, שבכלל לא בטוח שנעשה את השכבה השלישית, אנחנו כן רוצים להעיף מבט ולהסתכל מה קורה פה. אז אם רגע נתקרב ונראה בדיוק איך זה נראה, אם אנחנו רואים פה בעצם, יש לנו כאן, גם רואים את הבד ההרוג, יש שכבה מתחת, יש את הבד ויש שכבה מעל, עברנו עם הרולר כמה פעמים כדי שהחומר ייכנס בתוך הבד הלא הרוג ובעצם יאחה אותו עם המצע שהיה פה קודם של הבטון. עכשיו, אם אנחנו רגע מסתכלים, מה בעצם הרווחנו מהבד ההרוג, מהבד הלא הרוג, זה בעצם איזשהו מגבון לח. מצד אחד אתם רואים שזה כמו רשת, מצד שני יש לו גמישות, הוא נמתח. אתם רואים, הוא מאוד נמתח, גם לכיוון הזה. עכשיו קצת יהיה פחות לכיוון הזה, וקשה לקרוא אותו. אוקיי, אם אני משקיע כוח הוא נקרא בסוף, אבל קשה לקרוא אותו. ואז בעצם מה שאנחנו קיבלנו פה מצד אחד חוזק של הבד הלא הרוג שמאחה בין השכבות, ומצד שני קיבלנו, מכיוון שהוא מסוגל להימתח, קיבלנו גם את הגמישות, כי לחומר ההרוג יש גמישות. המטרה שלו להיות גמיש, כדי שהוא יוכל להתרחב ולהתכווץ גם עם שינוי טמפרטורה, וגם אם משהו קורה וכאילו הוא צריך קצת לעבוד מדי פעם. אז זה היתרון העצום שלו. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לאטום גג לקראת החורף בחומר אקרילי או חומר פוליארטני או כל חומר שהוא חומרים מתקדמים. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים בשבילכם, חומרים חינמיים, סרטונים, מאמרים, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, עשו בעצמכם ונתראה בסרטונים הבאים. אז להתראות.